תודה שהתקשרתם להובלות דודו, כבר עונים. סבלנות, אנושיות, הגינות, הקשבה, חדשנות, יצירתיות, מקצועיות והתאמה לצורכי הלקוח. שירות הובלות מכל הסוגים, משרדים, פריט בודד, משטחים, אריזה ומנוף במחיר ושירות הוגן. תודה. הובלות דודו. תודה שהתקשרתם להובלות דודו, כבר עונים. סבלנות, אנושיות, הגינות, הקשבה, חדשנות, יצירתיות, מקצועיות והתאמה לצורכי הלקוח. שירות הובלות מכל הסוגים, משרדים, פריט בודד, משטחים, אריזה ומנוף במחיר ושירות הוגן. תודה. הובלות דודו. תודה שהתקשרתם להובלות דודו, כבר עונים. סבלנות, אנושיות, הגינות, הקשבה, חדשנות, יצירתיות, מקצועיות והתאמה לצורכי הלקוח. שירות הובלות מכל הסוגים, משרדים, פריט בודד, משטחים, אריזה ומנוף